טוב שלו. הנה הפועל תל אביב יכולה לתפוס את מכבי. תראה את הגנב עכשיו, את יבוע, סגל, הוא רוצה לתת גול שנשכח את הגול. הנה, סגל, סגל נותן גול. אין ניתן, טלקיסקי מקבל את הכדור, טלקיסקי בפנים! וזה המסמר האחרון, 3-1, בתוספת הזמן, דמיטר טלקיסקי בכדור מדויק. תגיד, איזה אכזר זה הכדורגל הזה? להחמיץ כזאת החמצה, שמגיע לך פנדל, ובסוף 3-1. זה דבר מדהים הכדורגל הזה. אוהדי הפועל תל אביב חוגגים כאן, טלקיסקי עם שער מספר 2 העונה, מסיים את המשחק, ואוהדי מכבי תל אביב אומרים, היה לנו מספיק מזה, הולכים הביתה. מסכנים האוהדים של מכבי תל אביב. נתחו שולח כדור נהדר. ממש מסכנים, קבוצה אומללה נהייתה מכבי תל אביב. במשחק טוב היא מפסידה 3-1 בדרבי. הפועל תל אביב מתייצבת במקום השני. שיסגרו שם את הבסטה במכבי תל אביב, שיסגרו את הבסטה, ויאללה, שיביאו מאמן חדש, ושחקנים חדשים, ויושב ראש חדש.